שלום לכם ילדים והורים יקרים. שלום לכם ילדים והורים יקרים. מי הוא אנריקו מספר סיפורים? כל מה שתראו פה על הבמה קרה מזמן, בימים שכבר. ממש פה קרוב, בפסגה שבער. הסיפור הרומנטי ככה האגדה מספרת, על שני אבירים עוזרים, מכשפה וגברת. הכל התרחש בליל אפלה, מעבר להר, הירח חלה. דונקי ושוט הם שני אבירים. על לב הנסיכה דולציניה רבים, ולא סתם מנהלים הם קרבות, לחיים ולמוות משחיזים הם חרבות. אז במקום להכביר ולהוסיף עוד מילה, מסך ייפתח, ההצגה מתחילה. עמוד לפניי, דונקי הלץ, בחרבי החדה את ראשך הרוצץ. ירוצץ, ואז יקצץ. הצחקת אותי מוגלב מפונפן. עמוד למולי, ילחם יא שפן. שפן, ועוד מחורפן. שחצן, רברבן בן חמור, בחרבי השלופה הורידך אל הבור. ואיזה בור? עמוק יותר מנחל תבור. מה אתה אומר? כולך נוד נפוח. הקצץ בלוריתך שתעוף עם הרוח. די! כולך פלברה, דאווין והוואנטה, אבל תכף תתחיל לשלם את המשכנתה. עם ריבית קצוצה, כמו הראש שלך, הבנת? הנסיכה היא שלי, תהיה לי לעד! סורנה ממנה קרפט בן קרפט. הנסיכה היא שלו, ואתה לא נחמד. לא! אותי היא אוהבת, בליבה לי שמור. אותך מתאהבת, אתה זקוק לשפצור. וואחד שפצור, וזה עוד בקיצור. אתה חי בפנטזיה. אתה חי בחלום. אותי היא אוהבת כמו יהלום. תתעורר, אתה חי בסרט. לעולמי עולמים רק שלי היא הגברת. גברת מהודרת, וגם די מסודרת. זה. המצב מסתבך, המצב לא פשוט. שניהם מופרעים, וזה לא לציטוט. דונקי ושוט מצחצחים חרבות. הנסיכה מן הצד לא מפסיקה לבכות. את שניהם היא אוהבת ללא שום הבדל. כל אחד משניהם אצלה מתקבל. לכל אחד מן השניים יש יתרון. האחד הוא שנון, כן. השני הוא בריון. האחד מחמולה של כמה דורות. השני במטה סוחב צינורות. ליבה הוא רחב וזמין על השניים, אבל שניהם נלחמים כל הזמן בשיניים. די! שהפסיקו לריב כל הזמן! אני לא יכולה יותר! כבר אין לי חמצן! את ליבי שניהם רוצים רק לכבוש! נלחמים ללא ערב! מתפוצץ לי הראש! עזרה!
יקרה שלי, בואי נירגע. לדעתי את חייבת לעצמך איזה מין הפוגה. שימי את הראש ולכי לישון, ואני אחשוב כבר על איזשהו פתרון. או! לא, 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 לא. או! יש! או! יש! את מכירה את המכשפה פרציפלוקה מהמעיין? בשבילם היא תרקח שיקוי מצוין. היא שמה את הכל בתוך סיר מעביל ומצליחה לחשב גם אביר וגם דביר. אני מתה עלייך. את גאון. ונאמן. אוי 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 אוי. בואי נלך. בואי חמודה לפני שהיא שוב תתחרפן. דפקי יד בדלת, אני מתה מפחד. שלא תתעצבן פרציפלוחה ותעוף פה צלחת. בסדר, בסדר, רגע. רגע, רגע. רגע. מי זה דופק לו? בשעה כה מוזרת? ולנוח מפריע. זה אדון או גברת? זו אני, דולציניה, הנסיכה, ואיתי העוזרת. דווקא עכשיו? באמצע השנת? מה בדיוק פה על שתיכן קפץ? זה מקרה חירום, אין מה לעשות. את חייבת לעזור או לפחות לנסות. כנסו נא. אוי, אני ממש מזכרתי, זה אבל בהתחלה... בשקט! במה אוכל לעזור? ואל תשכחו, אני המכשפה ולא האפיפיור. המצב מסובך. בלגן. זה קטסטרופה. אנא, עזרי, אושי, פרציפלוחה. לא מבינה. במה העניין? תשפכו כבר את הלב, חבל על הזמן. את האבירים, דונקי ושוד את ודאי מכירה. כל אחד מהשניים רוצה אותי כגבירה. נלחמים הם בכסח ובכזאת אלימות שחלילה וחס מישהו עוד ימות. אוי, הנסיכה דולסיניה את שניהם היא אוהבת, את לא רואה. ומרוב הקרבות, מסכנה שלי, היא קלטה בעצבת. באמת לא פשוט. ואין עוד ברירות. העירו מיד את כל העוזרות. יחד נכין על האש מין בלילה. אני מתה על עצמי. אני פשוט אלילה. שניהם צריכים לנמנם, בלי שום היסוס. הם פשוט זקוקים בדחיפות לאיפוס. הביאו עצים, הבעירו עוד אש. אני מיד מתחילה לחשים, ללחש. זנב של הקרב, סנפיר של כריש, עין של עז, שערות עכביש. כלום לא קורה. קמצוץ של חרדל ותניעת בחישה. עכשיו רק תוסיפי קצת רגל קרושה. אברקדברה, הכל כבר מוכן. השניים יפלו, ירדמו, בול בזמן. בול בזמן, הכל מתוזמן. את בטוחה שזה יעבוד כמו שצריך? לי זה נראה קצת סמיך ואפילו פריך. היי! אני מכשפה! ולא עובדת סוציאלית! חשוב מאוד המינון. אני נשמעת בנאלית. טיפה קטנה, וילה קטנה,
של קצה החרב, וזו המרקחת, ושניהם מיד יפלו על התחת! יפלו על התחת! איך את מדברת? זה לא מנומס. איפה את חושבת שאת? בקרקס? שנלך יקירתי. או זה לא הזמן. ובכלל המצב נהיה מסוכן. העוזרים, החוצה. חייב לומר לך שאתה נלחם מצוין! אז מדוע אתה מחייך? כי אני יודע משהו שאתה לא יודע! אני לא שמאלי! היי, אתם שם למעלה! רדו מהר! דולסיניה כועסת! זעמה מתגבר! אני מכריזה בזו על הפסקת אש. אתם בטח רעבים, והגרון מתייבש. תנו לי להחליט. אני ראיתי מספיק. ולשניכם מנוחה קצרה לא תזיק. ואחר כך נתקדם אל הקרב המכריע, ולמנצח בין שניכם כולנו נריע. אז תנו לי את החרבות כדי שאותן נצחצח, כדי שיבריקו לכבוד המנצח. קדימה, קדימה. לרגע הזה חיכינו. נעשה פה תכסיס. את החרבות לתוך סיר השיקוי תכף אני מיד אכניס. רגע, אני לא אוהבת לכלוך. טוב, לעזאזל הצחצוח. די עם הניקוי. העיקר להכניס את חרבם לתוך השיקוי. הופ, רגע! מה בעצם פרציפלוחה אמרה? מי זוכר? רק את הקצה או עמוק בגדרה? בקצה. טוב, אין לי זמן. אני חייבת למהר. בואי נכניס את הכל לפני שההפסקה תיגמר. ונעיר... הפסקה נגמרה. חזרו אל הקרב על ליבי האוהב, והזה שינצח שמור לי בלב. קדימה, אביר דונקי, דקור את יריבך, ודולציניה היפה תהיה רק שלך. האוויר שוט האמיץ, הנה חרבך, דקור את הדונקי וזכה בנסיכה. בבקשה. גש נא אליי, יש לי סוד להגיד. הקרב הזה מטופש וגם די מפחיד. גם אני קצת חושש, לא נעים להגיד. אולי עדיף שנשלים, אף כי שנינו נפסיד. בוא ננסה משהו כזה. אתה תדקור אותי קלות בחזה, ואני אתן לך רק דקירה קטנטנה בכתף השמאלית, ושנינו ניכנע. אכן שוט נלחמנו כיריבים, אבל לעד בלב נשאר ידידים. בואו נעשה מין משחק כזה עכשיו. שוט, בואו נעמוד גב אל גב. ספור נא איתי 3 צעדים. 1, 2, 3, ועכשיו קדימה, בלי להביט לצדדים. חרב הנף והצג לפנים. הנסיכה שלי עד קץ הימים! זה הצליח! פרציפלוחה, את גדולה!
פשוט אלילה! מכשפה מקצועית. איזו בלילה! כן, בואי נשאיר את שני אלה ככה, לישון, ונלך לנו בחזרה ישר לארמון. ושני האבירים נשארו שם שוכבים, ישנו ונחרו כך, כמו שני דובים. עבר לו הלילה עוד בוקר וערב. זוכרים? היא טבלה עד הסוף את החרב, וככה הספיקה לה רק דקירה קטנטנה כדי שירדמו ל100 שנה. איזו שינה. אני מרגיש כאילו ישנתי 100 שנה. לי זה מרגיש שעברתי היפנוסה, כאילו אכלתי מהפנקק של רוסה. שוט ידידי, אני לא 100%. אני מנסה ומנסה ולא מצליח לזוז. כן, גם אני. מה לשנינו קרה? הכל פה החליט, זה איום ונורא. איפה סנצ'ו ופנצ'ה? איפה? זה עובר את הגבול. אנחנו משותקים, חייבים פה טיפול. תראה איזה מזל. 20 סנטימטר ממני יש תרסית של זזגל. אנסה לזחול ואותו להביא. אוי, דונקי, אתה ממש בחור כלבבי. רגע, קדימה. הגעתי. נו, קדימה, קדימה. ככה הרבה יותר טוב. כן, ממש נהדר. תראה שם למטה, רואים מפה כפר. כפר? נרד לשם ונחפש את הנסיכה. ואישו סוף סוף תחליט מי משנינו זכה. סליחה אדוני, אולי במקרה פגשת נסיכה בגובה כזה, כפתור ופרח, משהו בונבון. מביאה כל גבר לסף עילפון. נסיכה של ממש עם שרביט וגלימה? ממש, כן ממש. היא נראית קצת תמימה. ועל פניה הרשת כזו מלכותית. נו, אמרנו לך נסיכה אמיתית. תראה שוט, הנה איש עם מעדר. נראה לי שזה גנן החצר. שלום הגנן, שנייה מזמנך. אולי אתה עובד בארמון המלוכה? ואם אתה עובד בארמון המלוכה, אולי
אולי אתה מכיר במקרה נסיכה. לא, מה פתאום, אני הרקה של הנוי. מה, איבדתם נסיכה? אוי ואי ואי. באמת, אמרו לי שפעם היה פה ארמון, אבל מאז הפלמ"ח הכל פה שיממון. אז מה לעשות? אולי מישהו יודע היכן היא נמצאת הנסיכה דולציניה. צר לי כל כך, אבירים מסכנים. קחו לכם צידה על הדרך, מספר תאנים, ולגבי הנסיכה, המצב הזה מסובך. אולי יוכלו לעזור לכם שם במוסך. שלום אדוני, שר המרכבה. אני רואה שאתה עסוק במלאכת ההרכבה. אולי תפסיק מהמלאכה רק לרגע ותסייע לשנינו להיחלץ מהפגע? איננו מוצאים את הנסיכה דולציניה. יפה היא מאוד, 100 פי 100. הלכנו לישון ואיבדנו את הדרך. יש לך מושג איפה היא גרה בערך? מה? נסיכה? אתה באמת איש נחמד, אבל אין לי זמן, אני פה עם המבריק ביד. תודה באמת! עזרה לא מצאנו! נשוב ונחזור בדרך שבאנו. קדימה! קצת מיואש, ואין איש שיודע לאן נעלמה הנסיכה דולציניה. לך, אולי תוכל לעזור לנו באיזה עניין? אני רק בנאי, אני עובד בבניין. מכיר נסיכה נעימה, עדינה? אין פה בכלל נסיכות בשכונה. רגע, נזכרתי, אמרו לי אנשים... תתרכז, תתרכז! אנחנו מיואשים! תלכו למחסן בגדים, ושם יש לשאול, אין שם סודות, הן יודעות הכל. סלחי לנו, גברת שרת מלבושים. הלכנו לאיבוד ואנחנו מתקשים. חיפשנו, ואין איש יודע. אולי את מכירה נסיכה ששמה דולצ'יניה. דולציניה. דולציניה? כן. אולי בגלל זה לא מצאנו. יכול להיות. דולציניה. יש אחת שמגיעה כל בוקר כשהשחר מפציע. מחכה כבר שנים לאביר שיגיע. לאחר כמה שעות של קיפול וגיהוץ, היא חוזרת הביתה שם לקצה הקיבוץ. תוציא את התמונה מהכיס בשריון, שתראה ותחליט אם בכלל יש דמיון. וואי לי, איזה תמונה ישנה. אולי ככה היא נראתה לפני 100 שנה. אני רואה נערה יפה ונהדרת, אבל זו הגברת כבר היום מאוד מבוגרת. תצאו אל הדרך בקצה שכונת הנרקיסים הוותיקים, ביתה האחרון ומבין כל הבתים. דרך צלחה. תודה רבה לך, שרת מלבושים.
נצא על הדרך, אנו לא חוששים. כן, מים רבים לא יכבו את האהבה. ולבחור היא צריכה מי יהיה בחיר ליבה. דונקי, דונקי. אני אעשה את זה באזור הזה. כן, פתח לי השריון, אני שמחה. דולציניה, דולציניה, פתחי את הדלת מיד, ותחליטי סוף סוף כבר מי יהיה האחד. הרגע הגעתם? לקח לכם זמן. דונקי? פשוט? אני לא מאמינה. חיכיתי שתבואו כבר 100 שנה. כנראה שנרדמנו, אבל עכשיו אנחנו ערים. לעד אותך נאהב, עד 120. אולי סוף סוף תגידי נסיכה נהדרת. נהדרת. מי משנינו זכה? למי תנסי? ומי את בוחרת? מי משנינו יהיה המאושר? מי ניצח בקרב על ההר? כמו שאמרתם, אביריי היקרים, אוהבת את שניהם עד 120. אבל מה לעשות, אני מאוד כבר זקנה, בת 119, ונותרה לי עוד שנה. איתך דולציניה, שנה זה המון. כל רגע איתך יהיה שיגעון. שיגעון! רוצה את שניהם. אני מתלבטת מאוד, ואת האמת זה לא עניין של כבוד. זו החלטה קשה, ואני כבר אישה קשישה. את השנה שנותרה נחיה בשלושה. ומאז הם חיים כל השלושה נהדר, וכך נגמר סיפור האהבה שהתחיל שם למעלה בהר. אז למי מגיעות התודות? אנחנו מתחילים לפי הרשימות. לצוות השחקנים, לתום ולאיתי, צמד האבירים הגיבורים, ולחן ולעומר, העוזרים המסורים. לאלה הנסיכה, שעכשיו כבר לא בוכה. לרחל העוזרת הכל יכולה. לאריק המספר שבקולו הכל נשמע יפה יותר, ולזיו המכשפה הפרצפלוחה
שיודעת לחשף אפילו פסנתר. למעיין המכשפה הקטנה של לצידי, לדן ותומר שהיו העוזרים, לדליה שרת המלבושים שאת הנסיכה מצאה, ולאודי אשר חצרץ על החצוצרה. וכמובן, תודה ענקית למוטי ואלון, שכתבו את המחזה היפה הזה, והכל בחרוזים מדהימים. מוטי ארגן והכין את כל התפאורה והאביזרים, חתך, צבע, צייר וחיבר, ובהחלט מגיעות לו על כך מחיאות כפיים, הוא עבד על זה קשה ביותר. תודה רבה לאורי על ההגברה ועל קטעי המוזיקה, תודה לעמוס על התאורה, תודה לגדי ואיתי על צילום ועריכת הוידאו, תודה לכן וכפיר חשמלאים, תודה לשחר ולצוות יום הילד על כל העזרה והתמיכה, תודה לנועה אורנשטיין על התלבושות, תודה לאבישי על העזרה הטכנית, והתודה הגדולה מכולן לאחת שלא נמצאת פה כרגע, אבל האחת והיחידה שניצחה בגאון על כל המקהלה וביימה אותנו, תיר צמוצ'ה. היי, לתיר צמוצ'ה! ולכם קהל יקר, תודה שבאתם, מקווים שנהנתם ובטוחים שתהנו גם מחר. מחיאות כפיים לצוות! דן דן